זה כל מה שרציתי. לקום בבוקר, לפתוח את הווילונות ולראות נוף מטורף מהחלון. שקט, איזה שקט. אני כרגיל מקדים את זמני. העונה לא נפתחה עדיין. יש לי כאן בערך שבועיים של שקט. עד שיגיעו אנשים. בוקר טוב. איזה כיף. פריחה של עצי תפוח בכל מקום. יא! מפלון קטן. איזה תענוג. כמה שעות של טיסה? מקום אחר לגמרי. זה הגסטהאוס, קומה שלישית, חדר אחרון, שלא יעברו דרכי ושלא יהיה לי רעש. חדר פשוט. צריך שלוש שמיכות, כי קר פה מוות בלילה. שירותים טיפוסיים בהודו. בכלל, זה עוד מצב, אפשר להגיד, פצצה. אני מקווה שאני לא אגיע למקומות ש... יותר גרוע מזה. אני לא צריך יותר מזה, בקיצור. יאללה, נלך לאכול משהו. אפילו את הצוות של המסעדה של הגסטהאוס הזה. עדיין בגואה, אז לכאן אפשר להזמין כלום כרגע, אבל בעיקרון אשתוק. אפשר לקום בבוקר ולשבת ולהזמין לכאן אוכל. ולברוח קצת, שבוע, שבועיים, חודש. עד שימאס לי ואני ארצה לעבור למקום הבא. הוא רוצה אולי לעלות למלנה מתישהו. גם במלנה היה לי חדר שם מגניב על קצה ההר. גם עם ערים מושלגים ונוף דומה. אבל עוד יותר שקט. יאללה, נלך לאכול משהו.